הכנסת. שלום חבר הכנסת בועז ביסמוט הליכוד. שלום שלום נווה. מה התחושות? התכוונתם לבוא, להצביע, לבחור יושב ראש חדש, והנה שמו לכם רגל. אני לא יודע אם שמו לנו רגל, אתה יודע, לעתים אדם שם לך רגל והוא בעצמו הוא זה שנופל, כי יש גם, אתה יודע, יש גם נראות. אז במקום שההצבעה תהיה היום, אז ההצבעה תהיה מחר, את זה כבר ישכחו. מה שכן יזכרו בתולדות הכנסת זה את ההתנהגות הבלתי הולמת בעליל של האופוזיציה של האופוזיציה של מחר, שגם עניין ממלכתי ושדבר שהוא גם ידוע ומקובל כמו בחירת יושב ראש כנסת, גם שם מנסים להפוך את זה לדבר שהוא סוג של קרקס, ואני מאוד מצר על כך, ויותר מזה, זה אפילו גרוע. שמעתי את הדיון שלכם בזמן שהמתנתי לרעיון. יש פה איזה נטייה, וזה גם כן הרעיון לפסול ארבעה ח"כים שיכולים להצביע. העניין של ההפגנות שאנחנו רואים, העניין של איך כיצד הבחירה של יושב ראש הכנסת. כאילו שב-1 בנובמבר לא היו בחירות במדינת ישראל. כאילו שב-1 בנובמבר הייתה פה, איך נקרא לזה, היה פה אירוע, איזה מהפכה בצרפת. כאילו זה היה פה כיכר הבסטיליה. חבר'ה, בואו נרגיע, היו בחירות, אז טבעי, הציבור עצמו הוא זה שרוצה שגם כן נחליף שלטון על אחת כמה וכמה יושב ראש, צריך לעשות את זה בצורה תקינה. במקום שנעשה את זה היום, נעשה את זה מחר. עוד פעם, רגל האופוזיציה שמה לעצמה. בועז, שוב, נחזור לרגליים שאנשים שמים לעצמם. אתם שמים לעצמכם רגל בכל מה שקשור להתקדמות הקמת הממשלה. מה קורה? המינוי של שר המשפטים, הוויכוחים הפנימיים, צחי ברוורמן מחוץ למשרד, בתוך המשרד, מה יהיה? אז תראי, חצי הכוס המלאה או חצי הכוס הריקה? נתחיל עם חצי הכוס המלאה דווקא, בוא נהיה אופטימיים. חצי הכוס המלאה, מסעים ומתנים בדרך כלל תמיד להוציא אולי 92 או 92 כמדומני זה היה שזה הלך יחסית מהר, בדרך כלל זה לוקח קצת זמן. זה אחד, היסטוריה פוליטית של מדינת ישראל. דבר שני, מה זה בעצם מוכיח? שהפעם בקואליציה המתגבשת יש עקרונות, יש ערכים ונאבקים עליהם. אולי אפילו תגידי יש קצת יותר מדי, וגם אנחנו הליכוד כנראה שאנחנו לא מוותרים, הרי זה לוקח זמן. זה חצי הכוס המלאה, אולי הייתי מוסיף עוד אחת, שבסוף אנחנו חייבים לשבת יחד ולהרכיב את הממשלה הזו. חצי הכוס הריקה, הבחירות היו ב-1 בנובמבר, היום אני כבר פוחד להסתכל על לוח השנה, ואין עדיין ממשלה. יום שישי בו אני אחשוף, אני אפתח קצת לחיי האישיים. יום שישי הייתי בשוק רמלה, שם הרבה אנשים הצביעו לתנועת הליכוד, וראיתי הרבה מאוד מצביעים שלנו, שכבר קצרי רוח, ואומרים, רגע, מה יהיה? ולכן אני מאוד מקווה שאנחנו נרכיב את הקואליציה הזו כמה שיותר מהר. יש אמנם הצבעות חקיקה שבדרך, בעזרת השם יהיו בחג, אני מאמין שבחנוכה יהיה לנו סוף סוף ממשלה. לך יש בעיה להיות עם צחי ברוורמן באותו החדר? סליחה? אני שואלת אם לך יש בעיה להיות עם צחי ברוורמן באותו החדר. את יכולה לחדד את השאלה? היו דיווחים לפיהם יש חברות כנסת מהמפלגה שלך שלא מעוניינות שצחי ברוורמן יהיה בחדר כשהן משוחחות עם ראש הממשלה המיועד, עם נתניהו. אני שואלת אם אתה גם מגיע עם אותן תחושות. אז אני אגיד דבר כזה, אני אדם שהוא חסיד הקולגיאליות. אני קולגיאלי, הצטרפתי לתנועת הליכוד. תנועת הליכוד, אני יחד עם עוד 31 חברי כנסת שהם חברים שלי. ככה אני מתייחס אליהם, ואני מתכוון לשתף עם כולם פעולה, ואני אגיד תמיד רק דברים טובים על השותפים שלי, כזה אני גם באוף, גם באון. לגבי צחי ברוורמן, הוא אדם שאני מכיר הרבה מאוד שנים, הוא אדם שהוא מאוד מאוד נאמן לראש הממשלה, ומשרת היטב גם את התנועה וגם את האידיאולוגיה שלנו. אז במקרה הספציפי הזה, איך אני אגיד? אין לי שום בעיה לשבת עם צחי בחדר, אין לי שום בעיה לשבת גם עם אותם אלה שצייצו נגדו. בועז ביסמוט הליכוד, וגם אני לא יודע אם צייצו באמת, אני גם אם את מרשה לי גם עוד פעם לחדד את האמירה, אני לא יודע אם זה נגדו או לא נגדו. אני אומר דבר כזה מאוד מאוד פשוט, ואני פה אני אומר את הדבר הזה לכל חבריי. תראו, אני רוצה נווה קצת את התחושה על מה שקורה כעת, איך אני מרגיש בכל המתרחש כרגע מסביב. תחשבי נווה שאת עכשיו עם הבנות או הילדים שלך נוסעת, החלטת לנסוע לחו"ל לאיזה יעד. הגעת לשדה התעופה, 4 בבוקר, יש את הביטחון, בלאגן, התיקים, המזוודות, אחרי זה עברתם את הביטחון, יש את הצ'ק אין, הילדה רוצה במבה, השנייה בוכה, את עצמך, לא יודע מה, התעוררת אולי לא טוב, אחרי זה עברתם גם את הצ'ק אין, ואז יש עוד פעם ביטחון, ואחרי זה רוצה משהו בדיוטי, זה רוצה משהו בקפה. בשלב מסוים עליתם על המטוס, חגרתם את החגורה, המראתם אל על, והטיסה בעזרת השם עוברת בשלום. זה בדיוק לפי דעתי, אנחנו עדיין באירוע של הצ'ק-אין, עדיין באירוע של הביטחון, ולכן אנחנו קצת מתעסקים בזוטות, אוטוטו נתעסק בעיקר, וזה במדיניות ימין עם ממשלה טובה מאוד שתקום לנו. בועז ביסמוט, אני לא אוהבת לטוס, ואתה הורדת לי את החשק אפילו יותר. תודה רבה לך. תודה נווה, תודה.
דבר קשה. טוב, כן.